דייג אחד קם מאוד מאוד מוקדם בבוקר, כנראה לא אוכל לרדם, ועדיין היה חושך. הוא מגיע ככה על המזח, וכאשר הוא יושב על המזח, אתה יודע, משועמם, חושך, חכה שיעיר היום, אז ככה, יש לידו קצת אבנים, מוצא שק כזה עם האבנים בפנים, לוקח את האבנים וזורק לים. לוקח עוד אבן, זורק לים. בשלב מסוים השמש מתחילה לזרוח, והוא בא לקחת עוד אבן כדי להשליך. הוא מסתכל על האבן ורואה שהאבן נוצצת. מה? הוא קולט, זה היה אבנים טובות, היה מרגליות, הוא פשוט השליך אותם. הרבה מאוד פעמים בחיים, יש לנו הזדמנויות שמגיעות לידיים שלנו. הגענו לשלב המעשה, אנחנו מתחילים לעשות מעשים, אבל משום מה, סיבה כזו או אחרת, קשה לנו לשמר את זה. תזכרו את המשפט, קשה לבנות, קל להרוס, והכי קשה לשמר. לוקח את זה לסוף התוכנית, דבר כזה.